הצופות והצופים, משה דיאלקטיק יזרעני נמצא אתכם בסרטון יומי אם אתם חדשים, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. והיום אנחנו נוסעים עד סין כמעט, והאם המכוניות הסיניות שנמכרות בארץ עומדות להתייקר. כמו שאתם יודעים, יש התעקרויות בכל הסגמנטים של כלי הרכיב, דלקים ולא דלקים, כמובן טסלה הידועה לשמצה בהתעקר. בה... תהייקרויות חוזרות ונשנות. אז השבוע יש דיווחים בעיתונות הסינית שעליית מחירים לרכבים חשמליים בסין צפויה. בינתיים בסין השאלה אם זה יגלוש לישראל. כמו שאתם יודעים, מחיר הקסם זה 150 אלף שקל, והאם זה יתחיל לעלות. עכשיו אני אתן לכם כמה שמות של רכבים, שכמובן כולם מכירים את הג'ילי ג'אומטרי שנמצאת בארץ, שאלה יש המון המון הזמנות, השאלה אם הם יוכלו לספק את ההזמנות האלה, אבל יש כמה רכבים כמו לי אוטו, אקספנג, וי וי.אם מוטור ואחרים שנמצאים בדרכם לישראל, האם הם יתייקרו והאם הם ישברו את המחסום הפסיכולוגי של 150 אלף שקל? עכשיו הנה ההתייקרויות שצפויות שקראו בסין, אני אתן לכם בסין, אז הג'ילה גיאומטרי תתייקר בסין ב-1100 דולר, האקספנג ב-3,300 דולר, ה-VM תתייקר ב-4,000 ב-4,000 דולר, סליחה, והמשמעות היא שההתייקרויות הן בערך 10%. אחוז. עכשיו, האם זה ישפיע על ההתייקרויות um, של המכוניות הסיניות בישראל? אז בינתיים בישראל העסקים הם כרגיל, נכון למועד זה, נכון לעכשיו, מחירי המחירון הרשמיים של המכוניות הסיניות בישראל, כמו שאתם רואים בג'ילי, עדיין לא זזו. הג'ילי, הסרס, האיווייז, והסקייוול, והצרינות הסיניות האחרות, טרם העלו את המחירים בארץ. עכשיו, כמובן... הסיבה, הסיבות לעליית מחירים זה כמובן חומרי גלם, חומרי גלם, חומרי גלם, כמובן בכל העולם המלחמה באוקראינה, בעיות שינוע וכל מיני דברים. למשל, אוקראינה מאוד מאוד קשורה לחיווטים, לחוטים שנמצאים בתוך הרכבים, בכל הרכבים למינים. אז כמובן שהעלייה הצפויה בסין בסופו של דבר תגלוש לישראל לשאלה כמה ואיך השוק הישראלי יגיב לעלייה הזאת. עכשיו, לא כל עליית מחירים היא שווה. יש עליות שהן משמעותיות ויש עליות שהן לא רלוונטיות. למשל, אם אתם מסתכלים על חלוקה של הרכבים, של המכוניות שמגיעות לארץ, יש כאלה שמוגבלות בייבוא. למשל, 400 יחידות בשנה לחלק ממכוניות סיניות שמוגבלות בייבוא. ובמקרה של, של למשל JAC, העלאת מחירים בסין לא משנה לישראל מפני שזה מחזוריות, והם מאוד מוגבלת, אבל מכוניות כמו אייווס, כמו ג'ילי ואחרות, שאין להן בעיה של הגבלה, כלומר אפשר להביא כמה שאפשר להביא ולמכור כמה שאפשר למכור, אז העלייה הזאת יכולה ממש ממש להכאיב, 10%, 15%, 10,000, 15,000 דולר, 4,000, סליחה, 1,000 עד 4,000 אלפים דולר, הם, אה, העלאות הם מחירים מאוד מאוד משמעותיות לצרכן ישראלי שרוצה להיכנס לרכב חשמלי בסגמנט עממי פלוס ולא להגיע למחירים של 250-300 אלף שקל של אה, סגמנטים אחרים. עכשיו ראוי להזכיר שמותג כמו אקספנג וניו אה, זה מותג שמאוד מאוד שווה, זה באמת רכב, ניו בעיקר רכבים יוצאים מן הכלל ויפהפיים ונעדרים, והם רוצים להיכנס לישראל. עכשיו, ישראל שהיא מדינה שבעונה רכב שלה מוכנים לשלם הרבה כסף תמורת זיכיון. יש לי הרבה דעות על המודל העסקי הזה, אבל זה לא משנה של מכוניות סיניות. חלק מהיוונים הישראלים למשל מוכנים להגדיל ולעשות ולשים על השולחן מיליוני שקלים ודולרים, מן הסתם, אשר מועברים ישירות לצרכן, לצרכן הרכב כדי שיבצע במכונית שלו תקינה אירופית. כלומר, ישמיש אותן למכלול החוקים אשר נדרש באירופה ותקף גם בישראל. אז כלומר, איך זה ישפיע של מכוניות כאלה, כמו אקספנקד וניו שרוצות להיכנס לישראל? ויש להן תקן אירופי שגם שווה בישראל. השאלה, אם, הסיני, אם הרכבים הסינים מוכנות לעשות את ישראל כתחנת מעבר מעולה בדרך לאירופה או ההפך. זה, זה מאוד מעניין. אז, אז, אז כמובן שאנחנו נחכה ונראה. אני בטוח, במאה אחוז. במאה אחוז שהרכבים אה, הסיניים שמגיעים לארץ י, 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 יעלו במחירים. אין, אין לזה, אין דרך אחרת. השאלה, מה יקרה אם היצרנים הסינים ייקרו את המכוניות שלהם בשיעור שבו באמת הן אמורות להתייקר? מה יקרה? כלומר, מה יקרה אם ישראלי ימצא את עצמו לפתע ניצב מול מצב שמכונית חשמלית עממית עולה מעל 150 אלף? שקלים, שזה באמת סכום מאוד נכבד, אין, אין אי אפשר להעמיד בזה, שלא בדיוק מצדיק מכון, מכוניות שעל חרטומה חתומה אה, שעל הדשבורד שלה אין איזה, מכ... איזה סמל ידוע ושווה ויוקרתי. עם כל הכבוד למכוניות הסינית. זה עדיין מכוניות סיניות. אז השאלה, מה יקרה עם uh, המכוניות האלה? עכשיו, עוד שאלה שאפשר להתייחס אליה, האם uh, אפשר להתייחס להתייקרות הסינית, אם אפשר להשליך עליה גם למכוניות אחרות שבאים במזרח, כמו מקוריאה. אז המכוניות שמגרות כמו, כמו אי, איוניק 5 או סקודה אניאק, האם נגלה, מה, מה יקרה שהמחירים שלהם יעלו? האם המכוניות שהמחיר הראשוני שלהם הוא כבר 190 אלף שקל, מה יקרה כשהם יעלו אה, אה, ואיך ה, השוק הישראלי יגיב עליהם? מה אתם חושבים? מה אתם תעשו? האם תקנו מכוניות סינית שתעבור את ה-150 אלף שקל פלוס? מעניין אותי לדעת. תודה שצפיתם ונפגש מחר.